מה מצב חברים? לי קוראים רף, אני שמח לראות אתכם שוב כאן איתי בסרטון השבועי שבו אנחנו נלמד על צילום, עריכה, אנימציה וכל הדברים בעצם שמסביב ליצירת סרטים. לפני כמה ימים יצא הקליפ החדש של סטטיק ובן אל. להגיד לכם את האמת, זה לא הקאפ אוף טי שלי מבחינת מוזיקה, אני לא מתחבר לזה, אבל לא יכולתי לדלג. מבחינת הקליפ עצמו, איך שהוא נראה, איך שהוא ערוך, באמת שווה לכם לצפות בו, ואם אתם לא אוהבים את המוזיקה, תעשו כמוני, שימו את הקליפ על מיוט, ותשימו איזשהו שיר טוב של Lamb of God שיתנגן ברקע, בזמן שאתם רואים פוטאג' המגניב שיצא להם בקליפ הזה. ראיתי את הקליפ מספר פעמים ודי אהבתי את העריכה שלו, את הלוק בכללי של הסגול כחול והחושך והניאון שנתן לזה את הפיל של הרטרו שאני אישית כל כך אוהב, ובעצם מרגישים שזה קליפ שנעשה עם הרבה השקעה, הרבה תשוקה ליצירת התוכן הוויזואלי הזה. באמת החבר'ה השקיעו, החבר'ה של ההפקה של הקליפ. משהו שאותי אישית די עניין זו הסצנה עם השולחן ביליארד. יש את השוט עם המכה של הקיו בכדור, והכדור כביכול נדלק באש, והוא מדליק באש את הכדורים הבאים. אז די עניין אותי איך הם עשו את זה, ואני ככה עברתי על הקליפ הזה ועל השוט הזה ספציפית מספר פעמים. אני רציתי לדמות את האפקט הזה בפוסט, זאת אומרת, נלביש את האפקט של האש על פוטאג' קיים שכבר צולם באיזשהו אולם ביליארד, ואני אנסה לדמות גם את הפוטאג' של הצילום עצמו לצילום של הקליפ. זו התוצאה שיצאה לי בסוף. ושימו לב למשהו אחד קטן וחשוב מאוד שאני למדתי וגם אתם בטוח שתלמדו את זה עם הזמן, לא משנה עד כמה אתם טובים בפוסט או עריכה, אם הפוטאג' המקור, הצילום עצמו הוא לא מספיק טוב או שהוא לא מספיק מתאים למה שאתם רוצים לדמות, אתם לא תצליחו לדמות ב-100% את מה שאתם רוצים, אתם תתאלצו לעבוד עם מה שיש. אז בואו נעבור לאינטרו ונלמד איך עושים גם את האפקט של האש ולקליפ של סטטיק ובן אל. חזרנו, ומשהו קטן לפני שנתחיל, ממכם, בקשה קטנה ממכם, תלחצו על הכפתור סאבסקרייב פה למטה, תעשו לייק לסרטון, תשתפו אותי, אם יש לכם מישהו שאתם חושבים שכדאי לשתף לו את הסרטון הזה, וכל תרומה קטנה ממכם, בדברים האלה ספציפית, זה רק נותן לערוץ יותר חיים, וזה נותן לי את האפשרות לעשות יותר סרטונים מהסוג הזה. אז בואו נתחיל. כמו שאמרתי כבר בהתחלה, הקליפ נראה ממש טוב, נראה מושקע, הצילום פה ממש מעולה, אבל הפוטאג' שאני השתמשתי בו הוא צולם באור יום, באולם די מואר, עם רקע ממש אחר ותאורה אחרת לגמרי, כמו שאתם כבר מבינים, לעומת הפוטאג' שסטטיק בין אלה שצולם בחושך, בתאורות אחרות, בפנסים אחרים שנתנו בעצם את הפיל של הכחול והסגול הזה, משהו שלי לא היה, אז אני ניסיתי לדמות את זה כמה שאפשר מבחינת תיקוני צבעים, קונטרסט, כל הדברים מסביב שרק כדי לגרום לזה להיות טיפה יותר חשוך. זה לא כל כך פשוט להגיע ללוק שיש להם בקליפ, כי אין מה לעשות, אתה בא ויש לך ויז'ן מסוים לסרטון מסוים ואתה מתאים הכל מסביב בשביל הסרטון הזה, לדמות פוטאג' אחר שבכלל לא היה קרוב לזה זה די בעייתי, אבל זה מה שיצא לי ואני די מרוצה מהתוצאה. אז לקחתי פוטאג', בחרתי מוזיקה שהיא מגניבה לדעתי ומתאימה לסרטון שאני הייתי רוצה לעשות מהפוטאג'ים הקיימים שלי, עשיתי את העריכה עם ספיד רמפים, קצת סירוז, מצלמה, קצת סלו מושן, וזה בעצם מה שיצא לי בקליפ הזה. זה הקליפ איך שהוא נראה בפרימייר עם כל הטיימליין שלו. יש לי בערך 6 סצנות, 6 שוטים שאני השתמשתי בהם, עשיתי קצת סאונד אפקט כדי להדגיש את כל מה שקורה שם, את האווירה, ולאחר מכן עשיתי פשוט אקסטרקט, רציתי לעשות לינק לאפטר אפקט. אתם מכירים את זה שאתם יכולים לעשות, פשוט לקחת את הפוטאג' הקיים בפרימייר, ללחוץ לו Place with After Effects Composition, ובעצם הוא לוקח את הפוטאג', מעיף אותו אוטומטית לאפטר, וכל התיקונים וכל העריכות שאתם עושים באפטר, ברגע שאתם שומרים את זה, עוברים ישר לפרימייר לאותו טיימליין. אני לא עשיתי את זה ככה מהסיבה הפשוטה שברגע שאני משחק עם הספיד ראמפ, בדרך כלל אני שם כל מיני אפקטים של מהירות, ברגע שאני מעביר את זה לאפטר אפקטס, הוא מתחיל לחשב את זה כבר עם האפקטים שלו, זה תמיד משתבש, וזה לא עובר כמו שצריך, ואחרי זה אני צריך עדיין להיכנס לאפטר אפקטס ולתקן את זה, וזה היה לוקח לי יותר זמן פשוט לעשות אקספורט לסרטון איכשהו, ולהעיף אותו לאפטר אפקטס ולעשות שם את כל האפקטים שאני רוצה. טיפ קטן, אם אתם לוקחים את הסרטון שלכם ועושים לו מרקרים לאורך הסרטון בפרימייר, ברגע שאתם עושים אקספורט לסרטון הזה ואתם מייבים אותו לאפטר אפקטס, אתם ממש רואים שהוא מגיע עם מרקרים, אני משכפל אותו 7 פעמים כי יש לי 7 שוטים, ואחרי זה כל מה שאני עושה זה נותן שמות לכל השוטים בטיימליין שלי באפטר אפקטס וחותך אותם ממש לפי שוטים את אותו סרטון, ואתם רואים שיש סוג של מדרגה כזאת של כמה שוטים ביחד שעוברים אחד אחרי השני, ואני יכול ממש לטפל בכל אחד מהם לחוד ועדיין לשים מעליהם שכבה של צבע כמו שאני עשיתי ושכבה של עוד תיקוני צבעים שאני רוצה מעל כולם, והם כולם מקבלים את אותו הדבר. לצורכי האש אני השתמשתי ב-Action Essentials, זו חבילה שקניתי אותם די מזמן של Video Copilot, אתם יכולים לבדוק אותה למכירה באתר שלהם, ואם יש לכם אתרים אחרים שאתם מנויים אליהם, יש מלא אתרי סטוק פוטאג' שאתם משלמים איזשהו מנוי חודשי,
ואתם יכולים להוריד אינסוף סטוק פוטג'ים שאני ממליץ קודם כל להשתמש בזה, כי זה חוסך לכם הרבה זמן והרבה כאב ראש, כי אתם צריכים לחפש משהו ספציפי ואין לכם את זה. אז תשתמשו בזה. לי יש את החבילה של האש, של ה-Action Essentials. אני הבאתי אותה לתוך הפרויקט שלי. הם מצולמים על מסך שחור, זאת אומרת, אני פשוט יכול לקחת אותם, למשוך אותם על הקומפוזיציה, לעשות להם שקיפות של screen או add, ובעצם המסך השחור נעלם, ומה שנשאר לי זו האש. בואו עכשיו נרכיב את האש בשוט שלנו. אני בחרתי בסוף בשוט הזה, שהוא יהיה השוט האחרון. יש לי פה דבר מורכב, אז אני אעבור אתכם שוב מההתחלה על הדברים שאני עשיתי פה. יש דברים שאני אתחיל אני אעשה מחדש, ויש דברים שאני פשוט אסביר לכם מה אני עשיתי, כי אין טעם להסביר את זה מחדש, אתם כבר רוב הסיכויים שמכירים את זה, וזה סתם יהיה בזבוז זמן, ואתם די תבינו מה אני עשיתי ברגע שתראו את זה ותוכלו לעשות בדיוק את אותו הדבר. אז יש לי כאן כרגע את שני הפוטג'ים. יש לי את הפוטג' המרכזי שלי, שזה השוט, כמו שאתם רואים הוא מתנגן כרגיל. לאחר מכן יש לי את הפוטאג' של ה-Black Solid. ה-Black Solid בעצם אני אקרא לו שוב כמו שצריך, Gradient, ככה נראה לי כותבים. אז ה-Gradient בעצם משהו נותן לנו שברגע שנדלקת האש והפוטאג'ים של האש הם שלושת החברה האלה, שימו לב שהכל נהיה למעלה חשוך פה למעלה, נכון? כי בעצם ברגע שנדלקת לנו פה אש על הכדורים, כל מה שמאחורי האש אמור להיות טיפה יותר חשוך, כי האש בעצם מאירה לנו את המצלמה, את ההדשה של המצלמה. ויש לנו כאן עוד שלב שכביכול הוא חלק מהתאורה, ומה שעשיתי, אני שכפלתי את השוט הזה שלנו. עשיתי פשוט Ctrl-D, שכפל לי את השוט בדיוק איך שהוא, ועשיתי ככה שהשוט מתחיל מהנקודה הזאת. זאת אומרת, יש לי פה את כל ההתחלה של השוט, אבל אני קיצרתי אותו, והלייר הזה, השכבה הזאת מופיעה בדיוק מהנקודה כאן. מה שזה נותן לי, אני על הלייר הזה, אני אקרא לו כרגע highlights, ומה שזה נותן לי, שימו לב שיש לי פה סוג של היבהוב. ההיבהוב הזה גם הוא לדמות את האש שהיא מאירה את השולחן הזה. ואז מה שעשיתי בעצם עם הפוטג' של ה-highlights, אני החלט משכבה normal ל-add, זאת אומרת, כרגע זה לא נותן לי כלום, וזה אפילו כהה מדי, כי אני, יש לי פה את השכבה של ה-curve שמורידה לי את ה-highlightים. אם אני אחזיר את זה למקום, ואת זה למקום, אתם תראו שכמעט ואין שום הבדל, אני כרגע מחק את האפקטים האלה, אין שום הבדל. אז אני זרקתי שכבה של curves, אני הורדתי את ה-highlights שלו, ככה שלא יהיה לי יותר מדי שרופים בחלק הזה של המסכה, וגם הוספתי tint, ואמרתי לו כל מה שלבן בעצם בטינט, תעשה לי בצבע צהוב ואף, כדי שזה יתאים כביכול האש שמאירה את החלק של השולחן הזה. לאחר מכן כל מה שעשיתי זה החלפתי מנורמל ל-add. בעצם אתם צריכים להחליף קודם ל-add כדי שתדעו עד כמה להוריד פה את השקיפויות ולהוריד פה את כל הלבנים, אבל בעצם התחילו מ-add ואז תעשו את הדברים האלה, את האפקטים האלו כאן. והאנימט שעשיתי זה פשוט keyframes של opacity. כמו שאתם רואים, יש לי פה keyframe של 0, לאחר מכן keyframe של 62, משהו רנדומלי ממש, 66, 70, ואז זה פשוט יורד, עולה, ואין לזה שום היגיון, פשוט עשיתי את זה בצורה רנדומלית, וזה נותן סוג של היבהוב. אתם תראו שזה מתחבר טוב מאוד ברגע שנדלק לנו פה אש על הסרטון. אז בואו נחזור רק על מה שעשיתי, עשיתי gradient, והוא גם בשכבה של multiply, הוא לא בנורמל, highlights, שעליהם עשיתי גם מסכה, אני ממש ציירתי עם הפנטול מסכה, ולאחר מכן עשיתי לה אנימציה. אם אתם תבואו לפה למאסקס, אתם תראו של הפאף, יש מסכה, ותראו, יש לי פה keyframe בהתחלה, אני פשוט שמתי את הkeyframe וזזתי את החברה האלה כאן, באתי לסוף ואני שוב הזזתי פשוט את הkeyframes עם התנועה של הכדור, כביכול, כי האש פה למעלה ומאחור כבר אמור להיות חשוך. אז אתם רואים שהמסכה משתנה, ברגע שיהיה את האש אתם תבינו בדיוק מה זה עושה. עכשיו בואו נעבור על האש. יש לי פה, אתם רואים מסכות, הדברים האלה, ואתם תבינו עכשיו בדיוק למה יש לי את המסכות האלה. אני אדליק עכשיו את הלייר הזה של הטורג', וזה פשוט מאוד. אני לקחתי את הפוטאג' הזה, אני אדביק אותו בחזרה למקום, אני אחבק כרגע את הלייר, ובואו נמחק אותו, כל מה שיש עליו. אז כמו שאתם רואים, כרגע היא סתם, האש בוערת, אבל היא בוערת במקום, ואין לה שום היגיון, היא פשוט צפה לנו באוויר, אנחנו רוצים שהיא תהיה קודם כל בתנועת מצלמה עם הכדור. למזלי התנועה פה היא די ליניארית, היא זזה בצורה ישרה, ואין לי פה סיבה לעשות שום טרקינג ושום אפקטים מיותרים, אני פשוט עושה את הדבר הכי פשוט, אני בא ללוחץ על P, על הלייר של הכפתור, יש לי פה position X ו-Y, ואני מגיע לפני שהכדור משנה הכיוון, ואני מזיז את האש ממש עם הכדור בצורה שלו. אתם רואים שיש לנו פסוק של path, אנחנו רואים את הכיווניות של האש. ואם אתם רואים שהאש פתאום זזה טיפה יותר מהר מהכדור, זה מהסיבה של הכדור לוקח זמן להאיץ, והאש היא כבר בתנועה ליניארית, keyframes ליניאריים, אני צריך להחליף אותם ל-is in, אם אני לא טועה, או ל-is out, אני מתפלא שטעיתי. בדיוק, עכשיו האש זזה עם הכדור שלנו. אנחנו גם צריכים שהאש, כאשר היא מתקרבת לכיוון המצלמה, היא תגדל טיפה, היא תעשה scale. אז אנחנו לוחצים על S, Scale, אני שם keyframe על ה-Scale בהתחלה, בואו נפתח את הקיפרים שלנו, ואני מגיע לפריים האחרון שיש לי פה, והאש כבר צריכה להיות הרבה יותר גדולה, אז אני מגדיל אותה.
ועוד משהו קטן אחד, אתם רואים שהאש כביכול היא על החלק של הכדור שלא אמורה להיות פה לדעתי, אז אני לוחץ על האש, בא לפה, ל-Rectangle Tool, לוחץ על ה-Ellipse Tool, ומצייר מסכה על ה-Layer שלי. בואו טיפה נתקן אותה, אני לוחץ עכשיו שוב על הלחצן של ה-Selection Tool, ולוחץ במקום ריק. ואם אתם רואים עכשיו האש היא בפנים בתוך המסכה, אני רוצה לעשות invert. אז זה פשוט מאוד, אני בא לפה לחלק של ה-layer של האש למסכה, ויש לי פה כפתור של נקרא invert, אני לוחץ עליו, מסמן אותו, וכרגע כל האש נמצאת מסביב. אז אני מזיז אותה, טיפה מתקן יותר את המסכה, ואני רוצה שיהיה לי גם פה פדר, שזה לא יחתך לי פשוט בצורה חדה. כרגע המסכה נחתכת פה בצורה חדה, בואו אני אגדיל את זה כדי שתראו את זה. גם יש לי פה ממש חתך חד. אז כדי לתקן את זה שוב, אני מגיע ללייר של האש, לחץ פעמיים מהר על M, וזה פותח לנו את האטריבוט של המסכה. יש לי פה אטריבוט שנקרא פדר. אני פשוט גורר אותו כמה שאני צריך, ואתם רואים שעכשיו הכל נהיה פה יותר סמוד, יותר חלק, זה מה שעושה הפדר. כמו שאתם מכירים בפוטושופ, אותו הדבר בדיוק. אוקיי, ועכשיו אנחנו צריכים רק לשנות את הכיווניות של האש, כי ברגע שהכדור משנה כיוון, גם האש מן הסתם צריכה לבוא איתו ביחד. אז בואו נלחץ על U, זה פותח לנו את כל הלרים עם ה-keyframes. בעצם עד לפריים הזה הכדור זז משמאל לימין. פשוט מאוד, אני גם לוקח את הלייר וגורר אותו לפה. וכמובן ניתן לו טיפה יותר סקייל, והוא שוב משנה כיוון ונופל למטה. אנחנו יכולים טיפה יותר להגדיל אותו. ובואו אנחנו נגרור עכשיו את האש לגמרי למטה, כי היא אמורה כביכול לצאת לתוך המסך. ועכשיו נעשה פליי, נראה מה יצא לנו. אם אתם ראיתם בחלק שכבר הראיתי לכם, שימו לב שהאש פה כבר היא בסיבוב. ומה שעשיתי פה בעצם הוספתי אפקט שנקרא Bend It. אבל לפני שאנחנו נוסיף את האפקט הזה, אנחנו רוצים עכשיו לקחת את האש שלנו, לבחור את הלייר, ללחוץ על Ctrl-Shift-C, אנחנו נבחר Move All Attributes into New Composition, זאת אומרת את כל האפקטים של את כל האטריבוטים, את כל המסכות שעשינו, תעביר אותם לתוך הקומפוזיציה, ואנחנו רוצים שתייצר לנו קומפוזיציה ריקה לגמרי. שימו לב שכרגע אין לי פה שום דבר, אני בוחר את האפקט, אין לי פה כלום, אין לי פה את כל האפקטים, כי הם נמצאים בתוך הקומפוזיציה, הם נמצאים לי פה על הפוטג' של האש. אז אני בוחר את ה-Recompose החדש שיצר לנו, אני אקצר אותו, אני לוחץ על Alt וסוגריים מרובעים כדי לקצר אותה. והסיבה שעשיתי את זה כי אני רוצה לייצר מסכה חדשה כדי להעלים את האש הזאת, האש שמעל הפוטאג' עצמו. ופה שוב אתם כבר מכירים את זה די פשוט, אני לוקח, מצייר מסכה, אני לוחץ על פעמיים M, זה פותח לי את כל האטריבוט של המסכה כאן, אני לוחץ על invert, כי אנחנו רוצים לראות את מה שנמצא מחוץ למסכה ולא בתוך המסכה, ונלחץ על ה-keyframe כדי לייצר mask path, אנחנו יוצרים keyframe, בואו נגיע לכאן, לסוף השוט שלנו, ואתם רואים שהמסכה כביכול זזה החוצה, אז אנחנו צריכים פשוט לדקן את זה. אנחנו באים, לוחצים על הסמן כאן, בוחרים את המסכה וגוררים אותה לפה, נעשה כמה תיקונים על הנקודות עצמן, בואו נראה מה יצא לנו. אוקיי, ועכשיו האש היא נעלמת מאחורי המסכה, ושוב אנחנו לא רוצים שיהיה פה היעלמות די חדה, אנחנו פשוט נוסיף פדר. אז אני מגיע לפה לאטריבוט של הפדר ומוסיף קצת יותר, זה 48 זה טוב. ואם תשימו לב, האש היא ממש בצבע שלה לא מתאימה לכל מה שקורה לנו, זה אפילו לא שקופה. את זה די קל לפתור, אני בא ללייר עצמו, לוחץ על הנורמל, על השקיפות, ואם זה לא פתוח לכם תלחצו על F4, זה יחליף לכם פה את החלונית. לוחצים על F4, עד שאתם רואים שיש לכם פה את כל ה-modes של ה-normal, screen ומה שצריך. אתם לוחצים על normal, בוחרים screen, וזה עושה לכם את האש שקופה, וכל, זאת אומרת שכל מה ששחור נהיה שקוף בפוטאג' שלנו. בואו עכשיו נוסיף את האפקט שנקרא bend, כי כמו שעשיתי כאן, אתם רואים שהאש, יש לה סוג של סיבוב כזה, ברגע שאנחנו נותנים מכה, היא כביכול מדמה את התנועה של הכדור. ועכשיו אנחנו רוצים לשים את האפקט של ה-bend. אבל שימו לב שהבנד לא אמור להיות על הקומפוזיציה עם המסכה, כי פשוט יחסוך לנו את הסרטון בצורה מוזרה. אם אני לדוגמה שם את הבנד לפה, אתם רואים שזה פותח לי את כל הקומפוזיציה, כי בעצם הוא גם מתייחס למסכה עצמה, וגם לה הוא עושה בנד, האפקט הזה. וזה פותח לנו את הפוטאג'. אז אנחנו צריכים להיכנס פנימה אל הקומפוזיציה שלנו עם האש. אנחנו זורקים על האש שלנו את הבנדית. נשחק עם הבנד, זה פשוט מעקם לנו את הפוטאג', נמקם את ה-X, Y וה-Z כמו שאנחנו רוצים את זה. ובואו נעשה לזה עכשיו keyframes. אז פשוט פה בהתחלה של השוט אנחנו עושים 0, עד לנקודה שהאש מחליפה כיוון אנחנו נותנים בנד, נוסיף קצת יותר בנד בהתחלה. וברגע שהאש משנה כיוון, אנחנו צריכים לשנות את הכיוון של הבנד טיפה, ממש בקטנה, וגם
כשהכדור משנה שוב כיוון, אז גם האש צריכה לשנות שוב כיוון, זה עושה קצת אנימציה, וזהו. ואתם רואים שהאש עכשיו זזה. ועשיתי את אותו הדבר בדיוק עם עוד, עם האש הזאתי. עשיתי כאן עוד אש על הכדור שנמצא מלפנים, שברגע שאנחנו, שהכדור הלבן פוגע בו, כביכול יש לנו פה עוד אש שמופיעה על הכדור הכתום, ובדיוק באותה טכניקה, באותה צורה, עשיתי את האש הזאתי, וגם יש לי כאן, כן, הכדור הזה של האש השלישית, הוא מתחיל להופיע ברגע שהכדור שלנו הלבן פוגע בפינה כאן, אז הוא כביכול נדלק עוד יותר. אתם לא חייבים לעשות את זה, זה מה שאני ככה הרגשתי שאני צריך. יש לי פה שלושה פוטג'ים של אש, עשיתי עליהם מסכה ועשיתי עליהם בדיוק את מה שהראיתי לכם כרגע. מעבר לזה, כדי למכור את האפקט טיפה יותר, אני עשיתי וינייט. זה קצת הילה שקורה מסביב, color correct. שיניתי את הצבעים של השוט, לשנות אותו לטיפה יותר מעניין לדעתי. אפילו אפשר לשנות טיפה את הירוק של השולחן, בואו נשנה אותו. ובלומטרי, ב-curves, אנחנו יכולים לבחור כאן ב-U versus U. לקחת את הדוגם שלנו, לדגום את הירוק של הדשא. ואתם רואים שזה נתן לי כאן נקודות שאני יכול להזיז. אז היו לי כבר כמה נקודות, בואו טיפה נזיז אותם יותר. ניקח את הירוק ונשנה לו צבע לכיוון הכחול. ידגיש את האש הכתומה. זה המקסימום שאני יכול להגיע עם הפוטאג' הזה. הוספתי גם את הבלק ברס שייתן לנו את האפקט של הקולנוע. והדבר האחרון שהוספתי זה עוד לייר אחד של adjustment layer. וזרקתי עליו פיקסל מושן בלור. ומה שזה נותן לנו, זה נותן לנו סוג של מושן בלור לכל האש, וזה מדביק אותו יותר טוב לפוטאג' שלנו. אם תשימו לב, לא השתמשנו פה שום דבר רציני אחר. קייפרימים פשוטים, מסכות, וממש באפקטים מינימליסטיים, כי בעצם לא צריך לחפש דרכים מסובכות לעשות אפקטים שאתם יכולים לעשות בדרכים הכי ישנות והכי קלות שאפשר. בואו נעשה עכשיו עוד משהו אחד קטן, נשים adjustment layer מעל כל השכבות, נזרוק עליו אפקט שנקרא noise, ניצור סוג של רעש לשוט שלנו כדי טיפה להסתיר את ההדבקה שעשינו של האפקטים, וזה ימכור לנו את השוט ואת האפקט הרבה יותר טוב. אז זהו, זה כל הסיפור של האפקט הזה. אני בטוח שגם רובכם כמוני, כשאתם נכנסים לעשות איזשהו visual effects, איזשהו shot, אתם תמיד חושבים על איך לעשות את זה בצורה הכי מסובכת שאפשר. אז ניסיתי כאן למנוע מעצמי להיכנס לכל מיני אפקטים מיותרים ולכל מיני עבודות מיותרות שלא צריך, כאשר אפשר לעשות את זה בצורה מינימליסטית ובצורה הכי פשוטה. אז תנסו גם אתם ואתם תראו שאפשר להגיע לתוצאות די מגניבות, עם אפקטים שהם low-tech, נגיד ככה, ועדיין זה ימכור את האפקט עצמו. טוב, סיימנו, ולפני שניפרד, שוב אני מבקש מכם, בקשה קטנה, תעשו סאבסקרייב, תרשמו לערוץ, תעשו לייק ותשתפו את הסרטון הזה אם אתם חושבים שיש מישהו שכדאי לשתף את הסרטון הזה איתו. אם יש לכם חברים שמתעניינים בתחום הזה, שתפו איתם את הערוץ, את הסרטון הזה, אני בטוח שהם יאהבו ויעריכו את זה. אני הייתי רף, נתראה בפעם הבאה, ביי.